שלום לכם. אני רוצה להשלים הפעם חוב שיש לי מהפרק הקודם. כזכור, למדנו שם על מכפלות קרטזיות של שתי קבוצות. והיה מתבקש שנמשיך משם למכפלות קרטזיות של 3 קבוצות ו4 קבוצות ומספר כלשהו של קבוצות. אבל נעצרתי בשתי קבוצות והבטחתי שבהמשך אתן את הבנייה הכללית. הסיבה שעצרתי שהבנייה הכללית משתמשת במושג של פונקציה שעדיין לא היה לי אז. והסיבה שלא התחלתי עם פונקציות קודם, היא שנזקקתי למכפלה קרטזית של שתי קבוצות כדי להגדיר פונקציות. כדי לראות איך פונקציות עוזרות לי כאן, בואו נסתכל על מכפלה קרטזית של 3 קבוצות. נניח שאני מסמן את הקבוצות ב-ABC, אז כל איבר של המכפלה הזו הוא שלשה סדורה, שאני מסמן את האיברים שבתוכה ב-ABC קטנים. זה נחמד, אבל זה לא באמת משהו שאפשר להכליל בצורה טובה. מה אני אעשה אם אני רוצה להכפיל 30 קבוצות עכשיו? נגמרות לי האותיות באלף בית הלטיני. אז הנה גישה אחרת. להתחיל להשתמש באינדקסים. אני מסמן את הקבוצות שאני כופל באינדקס שהוא מספר בין 1 ל-3, ואז המכפלה היא A1 כפול A2 כפול A3. ואיבר בתוך המכפלה הזו הוא השלשה הסדורה, שאיבריה הם A1 קטן, A2 קטן ו-A3 קטן. עכשיו, נניח שיש לכם את השלשה הזו ביד, ואני רוצה לדעת עליה דברים. אז אני אשאל אתכם שאלות. למשל, מה האיבר במקום מספר 1? ואתם תענו לי. מה קורה בדיאלוג הזה בינינו? אני נותן לכם קלט, שהוא אינדקס, במקרה הזה מספר בין 1 ו-3. אתם מחזירים לי פלט, שהוא האיבר שנמצא במקום שמתאים לאינדקס שנתתי לכם. כלומר, יש לנו כאן פונקציה, והפונקציה הזו מתארת במדויק את השלשה הסדורה. את הגישה הזו אני אאמץ באופן כללי. בואו נגיד את זה במפורש. מכפלה קרטזית כללית תהיה קבוצה שהאיברים שלה הם פונקציות. ההגדרה הכללית קשה לעיכול, אז בואו נראה כמה דוגמאות קודם. הנה ההגדרה עבור 3 קבוצות. בואו נעבור רכיב בה. כאמור, מכפלה קרטזית היא קבוצה. האיברים שלה הן פונקציות, כאשר התחום של כל פונקציה הוא הקבוצה עם האיברים 1, 2, 3, שהם האינדקסים של הקבוצות שכפלתי קרטזית. הטווח של כל פונקציה קצת יותר מבלבל. הרעיון במכפלה קרטזית הוא שהאיבר הראשון בשלשה יהיה שייך ל-A1, האיבר השני ל-A2 והשלישי ל-A3. כלומר, אם אני רוצה להגדיר מכפלה קרטזית כפונקציה, היא צריכה להיות מסוגלת להחזיר איברים שהם או מ-A1, או מ-A2, או מ-A3. ולכן, אני צריך לקחת בתור טווח את הייחוד של הקבוצות הללו. לבסוף, התנאי שמגביל את הפונקציות שבקבוצה הוא שלכל אינדקס i, הפונקציה תחזיר על i רק איבר ששייך ל-ai. למשל, שלא ייתכן שבמקום הראשון של השלשה יהיה איבר שבכלל שייך ל-A3. אם אנחנו מבינים את ההגדרה הזו, אנחנו במצב די טוב, כי מכאן ואילך ההמשך הוא רק הכללות די ישירות שלה. נתחיל עם הכללה מ3 קבוצות למספר סופי כלשהו n של קבוצות. זה דורש ממני בסך הכל לגשת לנוסחה עבור 3 קבוצות, ולהחליף כל מקום שכתוב בו 3 במספר הכללי n. ההגדרה עדיין עובדת באותה המידה. עכשיו, בואו נעבור למשהו שפשוט לא היינו יכולים לעשות קודם בלי פונקציות. מכפלה קרטזית של אינסוף קבוצות. נתחיל במקרה שבו קבוצת האינדקסים היא בדיוק קבוצת המספרים הטבעיים, שהיא קבוצה אינסופית. במקרה הזה, הנוסחה הופכת להיות קצרה קצת יותר, כי במקום לכתוב קבוצה של כל המספרים מ-1 עד n כמו קודם, עכשיו אני פשוט כותב את האות n, שמתארת את המספרים הטבעיים. בנוסף לכך, אני מתחיל את הטבעיים מ-0 ולא 1, אז שיניתי את המקומות שבהם מופיע 1, כך שיופיע בהם עכשיו 0. אבל זה לא הבדל חשוב במיוחד. לבסוף, שימו לב שבטווח של הפונקציה, הייחוד הוא אינסופי. אבל זו לא בעיה, למדנו כבר על ייחודים כאלו. עכשיו, אני מוכן להגדרה הכללית ביותר.
במקרה הכללי ביותר, אני לא מניח כלום על קבוצת האינדקסים. אני רק מסמן אותה באות היוונית למדה, וזהו. והנה ההגדרה הכללית. היא מאוד דומה להגדרה עבור קבוצת האינדקסים של המספרים הטבעיים. מה השתנה? ראשית, במקום לכתוב n אני כותב למדה. שנית, הסימון של האיחוד טיפה השתנה, אבל הוא אומר את אותו הדבר. מאחדים על כל הקבוצות שמאונדקסות על ידי למדה. לבסוף, הסימן של המכפלה הקרטזית עצמה השתנה. במקום לכתוב x'ים, אני כותב את האות היוונית פאי גדולה. זה סימון מקובל במתמטיקה לכפל מקוצר, כמו שסיגמה גדולה זה סימון מקוצר לחיבור. כמו שאמרתי בהתחלה, ההגדרה הכללית הזו לא קלה לעיכול. אבל אני מקווה שאחרי שראינו את הדרך שבה הגענו אליה, יותר קל להבין מה היא אומרת. אז הנה, ראינו הפעם דבר טוב אחד שפונקציות כבר עשו למעננו, ונראה עוד בהמשך. להתראות בינתיים.